שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. הערב אני ובת הזוג שלי נסענו לעומר. מכירים את עומר? מכל הסרטונים שאנחנו עושים ביחד. אגב, עומר צייר את הציור הזה. הוא אומן מוכשר והוא צייר את הציור הזה. אז אני ובת הזוג שלי נסענו היום לעומר, ובהתחלה כשבאנו לדלת דפקנו בדלת, ואז הוא פתח, ואז ראינו את הסרט דפיקה בדלת. ככה קוראים לסרט, דפיקה בדלת. ולפני רגע אנחנו דפקנו לו בדלת. איזה קטע זה. אחרי זה הזמנו פיצה, וכאילו לפני שראינו את הסרט הזמנו פיצה, והזמנו עם זיתים, אבל הם שמו תירס. איך אפשר להתבלבל בין זיתים ותירס? כאילו אחד זה ירוק והשני זה צהוב. אין דבר כזה תירס ירוק. לא, בעצם יש. לא משנה. עכשיו אני מבין למה הם התבלבלו. לא משנה. אבל לא היה לנו כוח להתלונן, אז אכלנו את התירס. וגם חשבתי על זה. הרי אנחנו רואים סרט, ובעצם תירס זה טוב לאכול בסרט, כי זה צורה שונה של פופקורן. הרי מה זה פופקורן? זה עשוי מתירס, רק שפיצצו אותו במקום לשים אותו על פיצה, נכון? כשאתה שם תירס על פיצה ושם את זה בתנור, למה התירס לא הופך לפופקורן? לא יודע, צריך לשאול מדען.